שלום, אני ירון גינדי, נשיא לשכת יועצי המס, וב-80 השניות הבאות תקבלו ממני טיפ חשוב שיגלה לכם כיצד לצמצם את חבות המס בשנת 2014. בשנים האחרונות התגברה המודעות לנושא ילדים הלוקים בהפרעות קשב. ילד עם הפרעת קשב ADHD או ADD עונה על הגדרת נטול יכולת ומזכה בתנאים מסוימים את אחד מהוריו בשתי נקודות זיכוי נוספות בשנה. כחלק מהתנאים ניתן למצוא קביעת ועדת השמה על זכאות לחינוך מיוחד ואישור על כך שהילד לומד בפועל במסגרת לחינוך מיוחד או כיתה לחינוך מיוחד בבית ספר רגיל. כדי להמחיש לכם כספית, נקודת זיכוי אחת שווה 2,616 ש"ח בשנה. ומכאן שהטבת המס עשויה להגיע להנחה בסך של 5,232 ש"ח בשנה. הרבה מההורים אינם מודעים להטבת המס. חלקם חוששים מפנייה למס הכנסה, וחלקם מתקשים להתמודד עם הבירוקרטיה המסורבלת של רשות המיסים. במידה ואתם זכאים להטבה, אתם רשאים לדרוש אותה גם רטרואקטיבית בגין 6 השנים האחרונות. אך כאמור, על מנת לקבל אותה, עליכם לעמוד במספר קריטריונים ולהמציא מספר מסמכים. ולכן אני מציע לכם, קשו ליועץ מס, חבר בלשכת יועצי המס, על מנת שיערוך עבורכם חישוב כדאיות ויסייע לכם בתהליך קבלת ההטבה. ויפה, שעה אחת קודם. מעוניינים בכלים ובטיפים נוספים לעסק? ייכנסו לערוץ לאומי ביוטיוב.